התמיכה, האוזן הקשבת, ההגנה והביטחון. טוב שיש מי שדואג ללמעלה מ-200 בתי אבות ודיור מוגן בישראל, בהם מתגוררים כ-25,000 דיירים. אבא הינו הקול שלכם ושל ההורים של כולנו. בפגישות עם שרים וח"כים, בפגישות עם הרגולטורים ובאמצעי המדיה השונים. הרגולטור, הפוליטיקאים, כולם יודעים שחברות באבא הינה דבר יקר ערך. הבתים החברים באבא הם הבתים הטובים בארץ, המובילים, החזקים והאיכותיים. היום זה כבוד גדול מאוד להיות חבר באבא. בפעילותנו אנו נעזרים ביועצים ומומחים מהשורה הראשונה מתחומי המשפט, הממשל והיחץ. פועלים בשטח באמצעות חברי ההנהלה בוועדות שונות ומבצעים מחקרים כלכליים, סקרי שוק ועוד. אנחנו זוכים לשיתוף פעולה רציני ביותר, הן מצד ועדות הכנסת בחקיקה, תקנות וכדומה, הן מצד פקידי הממשלה, מנכ"לים ושרים של הממשלה. ואת התוצאות רואים ומרגישים בשטח. הנהלת אבא הובילה להישגים שבעבר היו נראים כבלתי אפשריים. יחד ניצחנו בבג"ץ ודחינו את יישום חוק המצלמות. סייענו בהעברת התקנות לחוק הדיור המוגן. דאגנו להכנת עבודה כלכלית מקיפה לקראת הגשת תביעה בנושא מכרז האשפוז הסיעודי החדש והיטל על עובדים זרים באמצעות כלכלנים ויועצים מובילים. דאגנו לייעוץ והגנה משפטית לבתי דיור מוגן נגד תביעות של ארגוני זכויות יוצרים. במסגרת הפעילות להסדרת הבאת עובדים זרים לארץ, ראש הממשלה בנימין נתניהו התחייב בפגישות עמנו לבדוק העסקת עובדים זרים בענף. נפגשנו גם עם שרי האוצר והבריאות, יושב ראש ועדת הכספים, חברי כנסת ובחירי רשות האוכלוסין וההגירה והמועצה הלאומית לכלכלה. פעלנו בכנסת ובתקשורת בנושא המכרז הגירעוני ותת התקצוב בענף הסיעוד. ניהלנו מסע ומתן עם משרד הבריאות להקמת ועדה שקופה שתקבע את מחיר יום האשפוז. ביצענו שיתוף פעולה אסטרטגי עם חברת הכנסת מירב כהן, שגייסה את מחויבותו של בני גנץ לטיפול במחסור בעובדים בענף. קיימנו קשר הדוק עם מנכ"ל משרד העבודה והרווחה אביגדור קפלן לקידום ענף הדיור המוגן ובניית המכרז החדש לסקטור העצמאיים תשושים. קיימנו קשר הדוק עם ראש אגף לגריאטריה דוקטור עירית לקסר בסוגיות בריאות הסביבה, מחסור בכוח אדם, פשיטות רשות האוכלוסין ועוד. השתתפנו בגיבוש חוות דעת כלכלית מעודכנת ומקיפה בנושא פערי תקצוב במכרז האשפוז הסיעודי. סייענו בקידום הכשרת אחיות מוסמכות בסבסוד משרד הבריאות ופעילות משפטית כנגד אפליה שלהן ושל בתים בקבלה לקורס. אכן, הישגים מרשימים להם כולנו שותפים. בנוסף, דאגנו גם לרווחה והכשרה בתחום הקידום המקצועי של מנהלי הבתים וכוח האדם. ארגנו כנסים למנהלים, כנסים מקצועיים כגון הכנס הרב-מקצועי, השתלמויות בנושא איפוי כוח מתמשך, השתלמויות בחו"ל, הפקנו חוברות ומגזינים מקצועיים, סייענו רבות בייעוץ משפטי וביצענו מחקרים כלכליים ומחקרי שוק. ראשי ממשלה התגוררו אצלנו, שרים, אנשי מפתח, אנשי עשייה גדולים, אנשי אקדמיה, כולם מקבלים שירות מסור ונאמן מאבא. אבל אנחנו לא נחים על זרי הדפנה. האתגרים העתידיים רבים מתמיד והעבודה עוד רבה. אבא ימשיך להיות הקול שלכם גם בשנים הבאות, ואנו נמשיך לפעול למענכם ולמען העתיד של כולנו. אי אפשר להשוות בין בית אחד שפועל מול הרגולציה לבין מאות בתים שמאוגדים באבא שפועלים בצורה מסונכרנת מול הרגולטורים, מול הח"כים ומול השרים כדי לשנות את סדרי העדיפויות שלהם. אבא הרבה יותר אפקטיבי יחד עם כל החברים המאוגדים בו כדי לשנות פה דברים במדינה.